יש לנו מומחה, מזרחן. מספר אחד. ניסיון. מספר אחד. באמת, יסביר לנו מה קורה עם חמאס, מה קורה עם סינואר, מה מתרקם לנו פה בעזה. בוא נזמין אותו. דוקטור מוטי קידר. דוקטור מוטי קידר, בבקשה. ערב טוב. שלום, רב, אדוני. סלאמו עלייקום ורחמת אללה. לגמרי. סלאמו עלייקום. מה נשמע, מוטי? מה שלומך? מה שלומך? השתבח שמו. עד עכשיו היה בסדר. ועכשיו? יהיה עוד יותר טוב. אמן. בוא נראה. תגיד, אתה, כמו שאתה מכיר את ידידינו הערבים, את סינואר, את התרבות, אנחנו לקראת עסקה, או ששוב פעם עובדים עלינו בעיניים? בשביל אתה צריך להבין מה הם רוצים. אוקיי. דבר ראשון, הם רוצים שלא נהיה פה. זה... בכלל. זה כל ההרצאות שלך. ובשבילם... על זה זה יושב. ובשבילם, תל אביב זה לא פחות כיבוש... התנחלות. מיצהר, איתמר ואביתר. אוקיי. זה הדבר ראשון. זו המטרה העליונה, המטרה הגדולה, שאנחנו נתנפנף מפה לזזל, נחזור לאמריקה, למרוקו, לפולניה, לרומניה, לעיראק, אולי המשיגה. אבל עכשיו יש חטופים ויש עסקה... עכשיו יש משהו שמבחינתם אמור להוביל אותם בדרך לסילוק הכללי. אוקיי. זאת אומרת, לשחרר כמה שיותר רוצחים, לשחרר כמה שיותר מהנבלות שתפסנו מהנוח'בה, גם כן, גם הם. כן. גם הם הלכו. לא, הם רוצים לשחרר גם אותם. לשחרר גם אותם, בייחוד שיש כל מיני ישראלים. שרוצים לשחרר אותם. שרוצים לשחרר אותם. אוקיי? אז הם עכשיו מחפשים כל דרך בשביל ללחוץ עלינו, באמצעות סיפור החטופים, לתת להם כמה שיותר דברים שיאפשרו להם לנפנף אותנו מפה לעזאזל. אז אם ככה, אז הם לא היו מתעקשים על פילדלפי, ולא על החזרת מחבלים לרצועה, אלא תשחררו כמה שיותר אסירים, ואיזה אסירים שאנחנו רוצים. והייתה איזושהי עסקה. הם עושים את מה שאפשר. ברגע שנושא פילדלפי עלה, על ביסת אל-בחת, על השולחן. על שולחן הדיונים, אז קדימה, פילדלפי, למה? כי דרך שם הם יביאו עוד תגבורות, עוד נשק, עוד תחבוש. אז אתה נגד, כמובן. לא, אז השאלה אם בכלל... ישראל חייבת לעצור את הדבר הזה. אבל הם רוצים עכשיו עסקה, או שזה, או ש, או שזה עוד עבודה פסיכולוגית? הם לא רוצים. הם מוכנים ללכת לעסקה שתאפשר לחמאס להמשיך לשלוט בעזה, אזרחית וצבאית, תאפשר להם לפתוח את חזרה, את צינור ההברחות מדרך פילדלפי. כן. אז איך אנחנו פספסנו לאורך כל השנים האלה? אתה ישבת עם ערפאת בשנת 96. ישבת עם ערפאת, היית היחידי בחדר שמדבר ערבית, ושמעת את ערפאת אומר לחברים שלו שיושבים שם... מסבל אל-עדיה. שזה? ההשפעה, זה ולרגיל. לתת לנו, למכור לנו, תנו את השלום. שהוא אמר להם, הטיפשים האלה... הטיפשים. הגיעו עד לפה. תקשיב, בשבעה באוקטובר נשבר האמון, וחטפנו מכה כואבת. לא צריך, אבל... אבל היינו צריכים ללמוד את זה הרבה לפני. אבל לא צריך להלקוט את עצמנו כל הזמן. צריך, כי איך נלמד? תראה, דבר ראשון צריך להזכיר, עד השישה באוקטובר כולל, הייתה פה קונספציה שמה שחמאס רוצים זה לתחזק את המדינה שיש להם בעזה. כי לה הייתה למדינה, וזו הייתה הקונספציה פה, שהם לא יוותרו על המדינה הזאת, כן, בזה טעינו. שהיא מתפקדת יותר טוב מאשר הרשות הפלסטינית. וכאן טעינו, שאנחנו לא הבנו שזה שהם מקימים מדינה זה בשביל לחסן אותנו, ולא בשביל לפתח את עצמם. בסדר, רק שנייה, בוא נדבר רגע קונקרטית. מתגברות האינדיקציות שמוחמד דף חוסל, מוחמד דף זה סמל יותר גדול מסינואר בעולם הערבי, בטח בעולם הפלסטיני. אתה לא מסכים? אתה עושה לי... לא, בהחלט, אתה צודק. אבל טבעם של סמלים זה שהם מתחלפים עם סמלים אחרים. יש גבול כמה שאתה יכול, בזמן, כמה שאתה יכול למתוח את הסיפור של מוחמד דף. הלכו להם... סלאח שחאדה הלך, גם הוא היה המפקד שלה. הלך ג'אברי, אחמד ג'אברי, שהיה מפקד חמאס. הלך, חיסלנו אותו. יסין. יסין, יעייש. עם הטלפון. לא, אבל עכשיו בנקודה הזאת, זה הטרנינג פוינט לניצחון במלחמה, או שאנחנו משלים את עצמנו? שוב, ניצחון במלחמה על פי הגדרות שלנו, זה לא הניצחון במלחמה על פי הגדרות שלהם. אצלנו, מה זה ניצחון? על פי התפיסה המערבית, אם הרסת את רוב הצבא של הצד השני, אם שיתקת אותו מבחינת פיקוד ושליטה, ואם הוא הרים ידיים ודגל לבן, והוא חדל את המלחמה, אז ניצחת. ככה זה היה עם צבאות מצרים, ירדן, סוריה, לאורך השנים הקודמות. כשאתה נלחם נגד מיליציה, גם אם נשאר אדם אחד,
קטוע רגל וקטוע יד, והוא עושה וי עם זוג אצבעות. אז הוא לא הפסיד. אז הוא לא הפסיד. יש לו יד אחת, נשאר לו יד, ניצחתי. כן. תגיד. והוא יעשה ילדים, ויביא בדור הבא. אנחנו נקרא לזה ניצחון, ואנחנו... לא, לכן הגדרות הניצחון... חשובות. שלנו, הם לא הגדרות הניצחון שלנו. אנחנו לא נחסל את האחרון המחבלים... רגע, אנחנו לא נחסל את האחרון המחבלים בעזה. אז הניצחון שלנו הוא בהגדרה שלנו. החלפנו שלטון בעזה, אם נצליח. זהו. נכון. בוא נדבר על הרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית שונה מחמאס, במהות שלה, ברצון, אתה אומר, הם רוצים להרוג אותנו או לגרש אותנו מפה לפחות, האם גם הרשות הפלסטינית מבחינתך? תראה, אוקיי. זה בעיקר בשביל התקשורת הערבית, אני מחזיק את זה אצלי קבוע בכיס. אוקיי, מה זה? זה הצעיף שהרשות הפלסטינית מייצרת. אוקיי. אוקיי, זה הדגל הפלסטיני. נכון. אוקיי? עכשיו שים לב, צד אחד... אל-אקצה. אל-קודס לנה, ירושלים שלנו. שלנו. שלהם, זאת אומרת, משלהם. צד שני, כל פלסטין. פלסטין. אשלמה, from the river to the sea. והם מבינים את הקשר. כי הם מבינים שאם יהיה להם את ירושלים, כל הארץ תהיה שלהם. למה? כי בלי ציון אין ציונות. את זה הם מבינים. לצערי, אצלנו יש אנשים שלא מבינים את זה. ומוכנים לוותר להם על האגן הקדוש, או כל מיני חלקים אחרים בירושלים. הם חותכים את זה כמו עוגה. שהם יעזבו אותנו במנוחה, בבירה ההיסטורית שלנו תל אביב. ככה יש כאלה אצלנו אנשים שחושבים. הם ייתנו לנו לחיות. אז זה הרשות. אז זה הרשות. אז גם היא לא בדיוק רואה את ישראל. איפה ישראל על פי הרשות, אם כן? אז אנחנו מפספסים את כל, אנחנו כאילו נמצאים בתוך סכסוך בלי להבין בכלל את הסכסוך. האשף, מה שנקרא, כן. הוא מנסה להצניע את הממד הדתי. למה? כי על פי, אשף, יש גם נוצרים. ג'ורג' חבש היה נוצרי. נאיף חוואטמה, נוצרי, ודי חדד, כל השמות של המחבלים הנוראים עלו, נוצרים. זאת אומרת, מבחינתם האסלאם זה לא משהו שמתגדר, הם על לאומיות. אז אלה שוחטים אותנו, חמאס, שוחטים אותנו בשם האסלאם, אלה שהם בשם לאומיות. כאשר גם שם יש את המרכיב האסלאמי, מאחורי הקלעים, כך או אחרת, הם לא ויתרו עליו. זאת אומרת, שכאן יש שתי תנועות, כל אחת עם הדגשים, זה לא הדגשים שלה, זאת יודעת ההדגש הדתי, זו ההדגש הלאומי יותר, רוצים לחסל אותנו לגמרי. אז משנה לך מי שוחט אותך? המחבל הטוב והמחבל הרע, הם משחקים איתנו, בעצם, את השתי דמויות האלה השונות. זה הרע וזה הגרוע יותר. כל השאלה היא מי רע ומי גרוע יותר. אוקיי, תגיד רגע, פעם ישבתי איתך באיזה אולפן, פתאום קיבלת טלפון, היית צריך לענות, ישבת באמצע שידור חי, והיית צריך לענות, לא זוכר מאיזו מדינה זאת הייתה. כנראה איזשהו אמצעי תקשורת ערבי. איזה אמצעי? אם אני פותח לך עכשיו את הטלפון, איזה מדינות אני רואה בטלפון, עם מי אתה מדבר? הטלפון האחרון הוא 966. שזה? סעודיה. סעודיה. סעודיה, כי בעוד 6 דקות אני צריך לענות לשידור... בסעודיה. בערוץ אל ערבייה, כן. אוקיי, מה אתה אומר להם? אני יכול לדבר על זה, כי זה יהיה פומבי, כל העולם יכול לראות את זה. מה אתה אומר להם? את מה שאני אומר לכם. אתה אומר להם את הדברים האלה? כן, אני מראה להם את זה על השכם והערב. ואיך הם מקבלים? מה יגידו? לא, יגידו, אתה משקר, הרשות הפלסטינית. מה זה משקר? מה, אני הצרתי את זה? אני הצרתי את זה. הם מקבלים את הטיעון הזה? כן, אני אומר, אין ישראל, איפה ישראל? בים, בין הקרישים או בין הברקודו? אין ישראל במחפז. חיים ובועטים, תגיד רגע. טוב, את ההרצאות שלך הרבה אנשים מכירים, הרבה אנשים רואים בך... מישהו שצריך ללכת לפרשנויות שלו כדי באמת להבין לעומק גם מה עברנו וגם מה הולך להיות פה. מה שלא יודעים זה שיש לך גם צד קליל, מאוד. מה אתה מסתכל? קליל, גוב, כן. היית זמר תנור? תראה, יש לי גם, אני גם הייתי זמר במקום. היית זמר תנור? זהו, אוקיי, יאללה, בבקשה. תשמע, לפני הרבה שנים... בוא נשמע משהו. בוא נשמע. פריד. לפני הרבה שנים, כשהייתי חייל צעיר... פריד אל אטרש, כמובן. הוא מקולטום. כשהייתי חייל צעיר, הייתי הולך ל... פיידון יחל, כשהייתי חייל צעיר, הייתי הולך לקונצרטים. אוקיי. של הפילהרמונית, כי הם נתנו לחיילים להיכנס בחינם. ולילה אחד הם ניגנו שם את חלום ליל קיץ של מנדלסון, ושם יש מקהלת בנות. אז ראיתי בחורה נחמדה במקהלה, אז הצטרפתי למקהלה. ולבת הראשונה קראנו שירי. ונהיית הטנור שם? כמה שנים אתם נשויים? אז אני הייתי טנור לירי. היום אני בס טרגי. בוא נשמע. יאללה. שלום. תגיד רגע, אוקיי. ערבית על בוריה אתה יודע, ואתה יודע כל הניבים וכל הזה. אנחנו... ניבים פחות, יותר ספרותית. פחות המילים... אתה בכלל טוען שאם אנחנו היינו מבינים ערבית, היה פה שלום היום. הבעיה שלנו זה שאנחנו לא מבינים ערבית. אם עם ישראל היה יודע ערבית,
מצבנו היה הרבה יותר טוב. למה? כי היו עובדים עלינו פחות. השפה הערבית, יש בה הרבה דברים שאתה מכיר. הכי טוב זה הקללות. אנחנו מתים על הקללות שלי בערבית. פתגמים אני קורא. אז זהו, אנחנו רוצים פה שאתה תהפוך למילון קללות ערבי-עברי. אנחנו נגיד את הקללה, אתה תגיד לנו מה היא אומרת, אוקיי? איפדח הארדק. שיהיה לך בושה בכבוד שלך. נכון. הכבוד שלך יחשוף את חרפתו. אני גם רוצה, אני גם רוצה. אוקיי, יאללה. אילי אג'אבו אג'אבו, ואילי מה אג'אבו ירוך ישרב מתל בחר. מישהו הביא אותו, הביא אותו, אג'אבו. מי שזה מוצא חן בעיניו, זה מוצא חן. יא אג'אבו. אג'אבו. עם עין. יעני אג'אבו, יעני. מן יא אג'אבו, יא אג'אבו. מי שזה מוצא חן בעיניו, ואם לא, אז בבקשה. אם לא, שאין לך לשתות את המים של עזה. יפה. שערפת היה אומר כל הזמן. אללה לא יחכם ערבי בערבי. אללה לא משליט ערבי על ערבי. יפה. אללה לא ייתן לערבי לשלוט על ערבי, זה אומר, הם ימשיכו להרוג אחד את השני לנצח. איי, וואה. הם יישארו נפרדים, כן. חכם אל ג'רב, ולא חכם אל ערב. אל ערב. אל ערב. שליטי המערב ולא שליטי ערב. לא, עדיף מנהיגים של ג'רב יענו גרדת, ולא את המנהיגים הערבים. ג'רב. התרגום הזה לא נראה לי לעניין בכלל. ג'רב, יעני גרד. ג'רב. אני ג'רב. זה כמו בעברית. אינתי ג'רב. אינתי ערב ולג'רב. אינתי ערב ולג'רב. זה כמו בעברית. ג'רב. אוקיי. ג'רב גרב. גרב זה אחד מהכללות שמזכרות בתורה. גרב? אוקיי. יקחה השם בגרב. אוקיי, עכשיו אני אומר, אני מקווה שזה נכון. ביטיג'י מייל אובל דובל. אובל דובל, תגיד לי מה אתה. למי שאבל, יש פי שתיים מזל, יענו יותר מזל מזה. זה שטויות. פעם ראשונה הוא צוחק ברעיון, זה כבר טוב. אני אוהב את המושג שלהם שאומר, אתה רוצה את האמת או את אח שלו, כמו שאומר יצביק יחזקאל. תנו לי לתת לכם מחמאה. יאללה. שניכם, מה שאומרים בערבית. בערבית. מה שאומרים בערבית, תיזן בלבס. יעני. כמו שני טוסיקים בתוך תחתון אחד. הולכים ביחד. מוטי קידר. נהדר. תודה רבה. תודה רבה שבאת. שלא יעבדו עלינו יותר. שלא יעבדו עלינו.